במגזין 100 המשפיעים של השנה שעברה, הצגנו את המשפיעים בישראל כשורה של מועדונים. מועדון ההון, מועדון השלטון, מועדון הביטחון ומועדון הוועדים. הציבור התחבר לדימוי הזה, והמונח מועדון הפך למטבע לשון שרבים יודעים מהו. השנה, במגזין 100 המשפיעים החדש, חזרנו למבנה הרשימה המסורתי, אבל זה לא אומר שהמועדונים נעלמו. להפך, יותר מאי פעם ישראל נשלטת על ידי קבוצות אינטרסים מיוחדות. קבוצות אינטרסים ומועדונים הם לא המצאה ישראלית. לקבוצות קטנות שמאוגדות תחת אג'נדה צרה, יש יתרון עצום על פני ציבור גדול ובלתי מאוגד, שעבורו אין כדאיות להיאבק נגד נושאים משניים בחשיבותם. דוגמאות יש בשפע. לטייקונים כדאי להיאבק לקבלת הטבות מס ותנאי מסחר מפנקים, ורוב הציבור לא יצא לרחובות כדי להתנגד לכך. לעובדי חברת חשמל כדאי להיאבק בממשלה כדי לקבל העלאות שכר, והציבור לא יצא להפגנות נגד השחיתות והנפוטיזם בחברה. היום, לכולם כבר ברור שבעלי ההון רוצים משק ריכוזי עם מעט תחרות, גישה קלה על הכסף של החוסכים ומיסים נמוכים. כולם מבינים שפוליטיקאים רוצים לשמור על הכיסא שלהם, שיועצים ומשפטנים רוצים לרשום חשבוניות שמנות, ושאנשי מערכת הביטחון רוצים פנסיה שמנה. כולם גם יודעים שהוועדים בחברות הממשלתיות ובמונופולים רוצים תוספות שכר לעובדים הוותיקים ויכולת להשיג בני משפחה. כדי להשיג את היעדים הללו, קבוצות האינטרסים מקיימות קשרים אדוקים אחת עם השנייה, וכדי להסתיר את המניעים שלהם, הן מפזרות מסך עשן ציבורי, למשל הצהרות על דאגה לעובדים ורווחת הציבור. רבים ממאה המשפיעים מוכנים לעשות כמעט הכל כדי לשמור על השליטה שלהם. יצחק תשובה, באמצעות מונופול הגז בו הוא שולט, רוצה להפוך לתאגיד הישראלי הגדול אי פעם, פי כמה מכל גוף עסקי שראינו בעבר. במגזין החדש מסביר אבי ברלי כיצד גורלו של תשובה ייקבע על ידי אנשי רגולציה, למה הוא מגייס בשכר של מיליונים את בכירי הסקטור הציבורי, ומדוע השילוב הזה מהווה סכנה לדמוקרטיה. יש גם מועדונים טובים, למשל מאות עמותות שעוזרות לציבור ואלפי צעירים שרוצים לעבוד בסקטור הציבורי כדי לשפר אותו. ישנם פוליטיקאים שהאינטרס הפרטי שלהם תואם את האינטרס הציבורי. וישנם אפילו אנשי עסקים שרוצים להרוויח כסף, והם עושים את זה ביושר, בחריצות ובלי הטבות מהממשלה. האם כל זה מדכא? דווקא לא. ראשית, זה תמיד היה כך, ועכשיו הציבור פשוט מתחיל להבין את זה. שנית, דווקא היום ישנם גורמים חדשים שמאזנים את השליטה של קבוצות האינטרסים. למשל, המחאה הציבורית, הפייסבוק והרשתות החברתיות. המשפיעים וקבוצות האינטרסים כיום פחות חזקים. לכן, גם אם נראה שהמערכת היום משותקת, יש סיכוי שזהו מצב זמני, ושהמעורבות והרוח האקטיביסטית של הציבור יביאו את השינוי שכולנו מחכים לו. מגזין 100 המשפיעים של 2014 מסביר מדוע. קריאה מענה.